שלום ענת, תודה רבה שפינית זמן עבורנו. היום אנחנו רוצים לדבר על נכות כללית בביטוח לאומי. אז בואי נתחיל ונשמע בעצם מהי ההגדרה בביטוח לאומי לנכות כללית. נכות כללית זו בעצם קצבה שמשולמת לאדם שסובל מאיזושהי מחלה. עכשיו היא לא משולמת באופן אוטומטי. אדם שחולה באיזושהי מחלה וחושב שמגיעה לו קצבת נכות כללית, צריך לאסוף מסמכים לגבי אותם מחלות. אם הוא סובל מבעיות אורתופדיות, הוא צריך לאסוף מסמכים מאורתופד שמעידים על המחלות שהוא סובל ממנו. אם הוא סובל מבעיה נפשית, הוא צריך להביא מסמך מפסיכיאטר. אם הוא סובל מבעיה נוירולוגית, אז הוא חייב לבקר אצל נוירולוג. אם הוא סובל מבעיה לבבית, להיות אצל קרדיולוג, לאסוף את כל המסמכים, לשלוח אותם במסגרת תביעת נכות כללית לביטוח לאומי, ולחכות שביטוח לאומי יזמן אותו לוועדה רפואית שתקבע אחוזי נכות. אוקיי, נשמע מאוד מסוכן, די פשוט להבנה, סך הכל. וזה בגדול לכל בן אדם שהוא סובל מאיזושהי, זה בעיקר נובע ממחלות, נכון? יש מצב שמישהו יכול לקבל נכות כללית מאיזושהי פציעה, ולא בהכרח מחלה? ברור. בנכות כללית אתה יכול להגיש על מחלה ועל פציעה, כמו שאמרתי, לאסוף מסמכים ולהגיש, ואתה נבחן בוועדה רפואית. מה שחשוב לי כן להוסיף כאן, שבנכות כללית יש תנאי סף של אחוזים מזכים. זאת אומרת, או 40% עם סעיף אחד של 25% סעיף ליקוי, או 60%. זאת אומרת שבן אדם צריך להביא את כל המסמכים, הרופא לא מתבסס רק על המסמכים, הוא בודק אותו בדיקה רפואית בוועדה, ומחליט ונותן וקובע אחוזי נכות בהתאם. ועדיין זה לא אומר שאותו אדם יקבל אוטומטית קצבת נכות כללית. כי אחרי שאדם נבחן בוועדה רפואית, שקבע אחוזי נכות, ונניח שהוא עבר את אחוזי הנכות המזכים, רופא הוועדה, ולפעמים הוא גם מתייעץ בעובדת סוציאלית של ביטוח לאומי, בודק האם אותן מחלות גרמו לו לאי כושר לעבודה. כי מה שבעצם קובע אם תהיה קצבה, אם תהיה חצי קצבה, או אם לא תהיה קצבה בכלל, זה אי הכושר לעבודה. זאת אומרת שיכול להיות בן אדם שיהיו לו 100% נכות רפואית, ולא יקבל שקל. מה את אומרת? כי אותה מחלה, כן, כי אותה מחלה לא הפריע לו לעבוד. לדוגמה, אדם שהוא, אפילו ניתן דוגמה, עובד בכל עבודה, נכה בכיסא גלגלים, מקבל אחוזי נכות גבוהים, אבל ממשיך לעבוד. אותה מחלה לא פגעה לו בכושר ההסתגרות, אז הוא לא יקבל קצבת נכות כללית. מה את אומרת? מעניין, חשבתי שבעיקרון כל מי שיש לו קצבת נכות כללית, הוא פשוט מקבל קצבה. לא. מעניין מאוד. כן. ומה בעצם קורה, מה בעצם הסיכוי לנצח בתביעה לנכות כללית? עד כמה שהבנתי, זה תביעה שהיא קצת יותר מסובכת משאר התביעות בביטוח לאומי. תראה, אני לא חושבת ששום תביעה היא מסובכת אם עושים אותה נכון, אם עובדים מסודר, אם אוספים מסמכים, מגיעים לוועדה עם מסמכים עדכניים, אם מגיעים לוועדה מפוקסים, מאורגנים, ואם צריך גם בליווי של עורך דין שמתמחה בתחום, כי בסך הכל, כמו שאמרתי, הוועדה הרפואית היא ועדה שקצובה בזמן. ואם אני אגיע לוועדה הרפואית ואתחיל לשלוף מסמכים ואתחיל להיות מבולבל, רופא הוועדה לא יתרשם מהנכות שלי ויכול לקבוע לי נכות שלא מזכה. איך אני בעצם יכול לתפוס איך שתעזרי לי? כמובן, להרים טלפון. אם לא הייתי זמינה, אפשר להשאיר וואטסאפ, אפשר לפנות דרך האתר, אפשר להשאיר הודעה באתר, בפלאפון, בכל דרך אפשרית מדרכי ההתקשרות שלי, והן לא מעטות, להשאיר הודעה, אני בסוף חוזרת ונותנת את הנשמה בשביל הלקוחות. תודה רבה לך, ענת. בהצלחה.